הראשונה של 2014. יש למישהו להראות הפרוטוקול של הישיבה הראשונה? יש למישהו להראות? לא, אושר הפרוטוקול בעד. הצגת הדוחות הכספיים בשנת 2013 לאישורה, בבקשה. שלום לכולם. אנחנו מציגים את הדוחות הכספיים של החברה בשנת 2013. דוחות גוללים ומאזנים, דוחות במחצת, דוחות הכספיים הקודמים. אנחנו נציג בשלב ראשון את המאזנים, המאזנים מוקפים, רבי שלוש, בחומר שמונח שתפש. המאזנים למעשה מציגים את הנכסים וההתחייבות של החברה. קיבלנו, אני אגיד לך, מספרים, יש בערך, קיבלנו 900,000 שקל לסוף מרץ. לא, לא, רק שנייה, אתה...
הוא קפץ לומר לך מה המצב היום. אנחנו מיישרים דוח בסוף שנה, שזה היה תחילת העבודה. אבל במקרה היום הם נדרשו לשאלה, והציגו בפניי, המנכ"ל הציג בפניי חום, שמראה שאלה, אני מוצא מה אתם רוצים, מההתחלה, 600 ומשהו אלף שקל, והכנסנו 800 אלף, 900 אלף, ועוד 600 אלף בתהליכי גבייה. כלומר, ההוצאות בהתחלה הן הוצאות יותר גדולות, אתם יודעים, בעצם אנחנו לא עושים את זה למטרות רווח, אבל זה לא למטרת רווח, אני חושב את זה למטרות, אבל מראה לך תמונה של מה קורה בפרק הזה. נכון, היום יש לנו עודף של 300 אלף שקל, לא מדבר על הכספים שאתם נגבו, אני מדבר על הכספים שאתם עשו בפועל, זה גם נכון לסוף מרץ, לסוף אפריל, אם נסתם על היום, באמצע מים, זה פחות או יותר מזה. מתקנים שלנו זה פחות או יותר אותו דבר, ואנחנו הקמנו מערכות של מערכות סולריות על בתי ספר, כל הכספים גם כאן נותנים להמרצה, החברה גובה 16% מהכספים. אופן, זה פרויקט שהחברה עשתה עבור נופן, נשאר פה איזה חוף קטן של נופן ספשי. סך הכל, אם אני מסכם שלושת הדברים, זה השוק החנייה, הקטנים הסולריים ונופן, זה 256 שקל. אני מעשה צפים שהחברה תקצה את השנים הבאות. עוד כאן זה ביאור חמש, אבל מה שחשוב בכל הדבר הזה, שזה המעשה מה שביצענו, 180 מיליון שקל, מה שחברה ביצעה 180 מיליון שקל בזור התעשייה במשך 10 שנים הבאות. סך הכל, הרשבוש השוטף של החברה, אני חוזר בשלושה מעמוד 3, זה 10.8 מיליון. הלוואות שניתנו, החברה נתנה הלוואה לעמותה למען החבר הוותיק, הסכם, נחתם הסכם לפני כשנתיים נדמה לי, לא יותר. ב-2010, במשך 5 שנים, החברה גובה ריבית צמודה של 3.4, זה היה כל הרגע של ההלוואה. ראש קבוע, אפילו גם לגבי בעמוד 10, אז עיקרון לא רציו את עצמות למנהלת, שזה המנות, ורציו נוסף שיש לך דבר, סך הכל הציון שהושקע עד היום 2 מיליון שקל, אנחנו מפחידים את זה. מה? אם אתה אומר שזה 2.4, מה אתה מדבר? זה 4. היה 500 אלף שקל.
סך הכל התחייבויות של החברה, אני חוזר לזה 1.6, ועוד 1.4, 5.6. יש לנו 12 מיליון שקל נכסים, כלומר ההבדל בו נכסים והתחייבויות זה 9 מיליון שקל, זה ההון העצמי של החברה. אפילו שולחן לבוא לתוך רבע כסד, הפירוש של ההכנסות מופיע בבירור 11 שנמצא בעמוד. נמצא בעמוד 1. אנחנו מחלקים את ההכנסות לפי פרויקטים. אזור התעשייה, זה הפרויקט הראשון, זה פארק אזור התעשייה. יש לנו הכנסות שלנו, שלוש התעשיות מהעבודות שהחברה זכתה. כיוון שהחברה כבר הקיפה העבודות בעבודות זכות, הכנסות של 3.75, 287, נדמה לי זה אזור 5.6 מיליון שקל, עבודות, אבל זה הדבר גובה 3.75. אבל אנחנו עושים הערכה של הפרויקט, שגם במסקנה ש... גם קצת משלים עוד 2 מיליון שקל לפחות, לכן יש אצל בפארק אזור התעשייה. עכשיו, ההסבר לדברים האלה נובע בעיקר מזה שמעשה קיבלנו את כל הכספים בשנים הראשונות, ואף אנחנו מוצאים את זה עכשיו, כמובן שהסכמים הקבלנים הם צפודים. אני יכול להגיד לכם שהחברה רשמה לעצמה הכנסות מימון של כ-10 מיליון שקל, כלומר גם ההסבר הזה הוא בסופו של דבר נפלט בתוך הכנסות מימון שהחברה רשמה בשנים קודמות. מנהלת פארק התעשייה היו לה הכנסות של 8.3, דרך אגב אתם יכולים לראות את המספרים של שנה קודמת בחלק התחתון של העמוד, אז אנחנו רואים פה דיבור של 5% יחס לשנה קודמת. ההוצאות שיש לנו זה שירותי מנהלה, שזה כשאני מדבר שירותי מנהלה זה הגינון, החשמל, השמירה וכן הלאה, המשכורות של העובדים, ההפסקה של הציוד, שזה בעיקר חברה נותנת נוסף לשירותים של המנהלת, נותנת להמריצה שירותים של מדתה ומנוף, והחברה גם קונה רוכשת מים במנהלת, ולמעשה היא רוכשת זה מהחברה כדי לצורך הגינון, וגם היא מוכרת את זה ליזמים במקום. הסך הכל יש לנו רווח, כלומר זה למעשה המנוע הצמיחה הגדול של 2.5 מיליון שקל מהמנהלת. סגרת אנטנות, יש לחברה אנטנות שמזכירה אותה בחברות סולולריות, כמובן על זה נוצרות, אז ההכנסות הן כ-400,000 שקל. הכנסות אחרות, אז יש לנו החברה למעשה גובה שירותי ניהול מהמנהלת, אנחנו מבחינה חשבונאית מפרידים בין הפעילות של המנהלת לפעילות של החברה. בנוסף ל-2.5 מיליון שקל רווח אנחנו למעשה מחייבים את המנהלת לשירותים של ניהול, שזה 1.1. יש לנו ייצור חשמל סולארי של 468, כפי שראיתם קודם, אנחנו עדיין מאוזנים, כרגע אין פה רווח, כי עד שנכסה את ההשקעות, אז הוצאנו 468, יש לנו נכסות 468. ויש לנו מכירת מים למנהל, אנחנו מוכרים מים למנהל, מוכרנו ב-1.2 ושילמנו 8.6. סך הכל יש לנו הכנסות של 1.7. אם אני מסכם את כל ההכנסות בחברה, זה 2.9, כמובן שאם אני מנטרל את ההפסד מאזור התעשייה, אז ההכנסות זה 4.6 מיליון. נחזור ברשותכם לעמוד 4, סליחה, אז יש לנו את הרווח של 2.8 שעברנו עליו עכשיו. יש לנו הוצאות הנהלה וכלליות של 1.1 שנמצאים בעמוד 12 ועמוד 12. יש לנו פה משכורות, אז למעשה אנחנו מחלקים את המשכורות של העובדים לחלק למנהלת וחלק לחברה. יש פה מרכיב קטן של המזכירה וחלק של המנכ"ל בהנהלה וכלליות, ויתר הוצאות השכר בוחנו במנהלת. אז יש לנו זכאות רכב, שירותים מקצועיים שזה משפטיות, סגירת חשבון וחשבונות וכן הלאה. סך הכל הסכומים פחות או יותר דומים, למעט הנושא של ההשתלמות, ולמעשה השתלמות של הדירקטורים שגדל משתלמות בשבוע שנה קודמת ב-2020. עכשיו, זה לא גדל, כי פשוט שנה שעברה זה היה חלק על שנתיים. סך הכל ההוצאות 1.1. נחזור עוד פעם לעמוד 4, רווח הוא, מה שאנחנו מחליטים, הוצאות הנהלה, 1.8. הכנסות מימון. למעשה החברה השקיעה את הכספים שלה, כשדיברנו קודם, האגפים, ויש לה איזה דוחות של משאבות שמנהלות על פרויקט זה, יוצאת 400,000 שקל מההכנסות מההשקעות האלה, הרווח ב-2.1, המיסים זה 556, שכולם שולמו כבר, והרווח הנקי הוא 1.6. עוד שתי מילים קצרות על הדוח תזרים זומנים. בתוך תזרים זומנים שנמצא בעמוד הבא, למעשה מתאר את הפעילות של הזומנים בחברה. מה שאנחנו רואים פה למעשה שהחברה הוציאה 6.2
לצבור התעשייה, זה כסף של חברה שקיעה לצבור התעשייה, והיא השתמשה בניירות ערך, אנחנו רואים שזה השתמשה בניירות ערך, זה מה שקרה בקלט המזומנים, כלומר, לקחנו כל כסף שהיה בניירות ערך, לצורך פיתוח אזור התעשייה. זה עד כאן הדוח העברות, אם יש שאלות, אנחנו נשאל. יש איזה שאלה שמון, רק איזשהו הסבר קטן על הפער בהשתלמויות מ-2013-2013. לא שמעתי. לא, אני זכרתי שזה מה שקרה בשנה קודמת, חלק נפל השנה שלפניכם, עלי אתם עושים את ההשתלמות בסוף שנה, בדצמבר. חלק נפל השנה קודמת, כלומר זה לפי החשבונות בפועל של השנה. ביום ראשון בעלת תמיכות של החברה הכלכלית, כמו שאתם פותחים לקטע השנה החדש שלנו, החברה יכולה לתמוך בגופים ציבוריים, בהתאם לקריטריונים של המועצה. התכנסה הוועדה ביום ראשון, ישיבה תמיכה לשני גופים, גוף אחד זה עמותת תיירות, שאישרו להם 350 מיליון שקל, והגוף השני זה עמותת תושבים מהתושבים, שאישרו להם 50 מיליון שקל. דבר נוסף שעלה בוועדה, הוועדה ביקשה שנציג כוועדת כספים עם דירקטוריון בקשה להגדלת תקציב התמיכות, כדי שנוכל להגיד את התמיכה בתושבים המשפטים, ואני מעלה את זה בפניכם. אנחנו מבקשים אתכם לאשר את ההמלצה של ועדת התמיכות של החברה. מה היה התקציב? התקציב היה 400 אלף שקל, הם מבקשים שנאשר לוועדת כספים לדון ולבדוק את האפשרות להגדיל את התקציב. צריך לדון, לשקול, אנחנו לא קובעים כרגע. צריכה לראות מקורות, צריכה לראות מאיפה ועדת כספים. היו בקשות של העמותה, והיה בקשה של היו שתי בקשות כרגע. יש בקור? כן, פשוט נוספת לחציב. כרגע אין, אבל יש עוד רק 400 אלף שקל ששילקנו אותם. העמותה לבקשה 50? מבקשים, שוועדת כספים הקרובה, נראה את הנושא על סדר היום, ונביא לכם כמה בקשות שלהם. חבל, כמה ביקשה עמותת תושבים, מה זה שווה? הם ביקשו 170,000 שקל. בקבוצה קיבלו 50. וכמה קיבלה ביקה עמותת התיירות? הם קיבלו 350. מלכתחילה הוקצה להם, כשהתחלנו את התכנון הזה, הוקצה לעמותת התיירות, כל 400,000 שקל הוקצו במקור לעמותת התיירות. לאחר מכן נכנסה פה גם עמותת תושבים התושבים, ואז אמרנו, אוקיי, נקצה להם 50 מיליון שקלים, ונראה בהמשך מה נעשה. לא קיבלו 130 במשרד המדינה? לא. זאת אומרת, חסר לך הקצבה של 170 אלף שקל שמרצות את אלה מקוד 50, ולעמותת תושבים, למען תושבים, עוד 120. אם ממלאים את הבקשות כפי שהן. אבל זה מאפשר גם לאחרים. מי שרצה יכול להגיש.
כן, אם אתה רוצה. רגע, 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 רגע. שהאג'נדה שלה היא לתמוך בתיירות כפרית, שזה דברים שנושקים לחברה הכלכלית ולשולחנות שהחברה הכלכלית הקימה. אז אם לא, דרך אגב, לא החברה הייתה תומכת, אני מניע, לא יודע אם המועצה הייתה מאשרת, לא חשוב, אולי המועצה הייתה תומכת. זה לא כאן קצת הרחבים. אולי, אני לא יודע. אז החברה תמכה, כי החברה החליטה לתמוך, כי ככה הוועדה של החברה החליטה, והבקשה הגיעה לחברה, והחברה פרסמה. אבל זה לא, זה בא מהחברה, זה יכול להיות גם מהמועצה. הם לא קיבלו פעמיים. הם לא יכולים לקבל פעמיים. זה הכיוון הגדול. ואותו דבר לעמותת תושבים למען תושבים. יש תמיכה שהיא מקבלת במועצה, יש תמיכה שהיא מקבלת גם בחברה. אני מניח שאם אחד מהגופים לא היה תומך בה, השני היה משלים את הכסף שאנחנו חושבים שהייתה צריכה לקבל. כך אני מניח. תיכנסו למוד הזה. ועוד דבר, שאנחנו עושים פעילויות, לפעמים אנחנו עושים פעילויות, פה ושם, ולא תמיד אנחנו את כל הדרך, אבל אנחנו להוציא חלק מהכסף שהוצאנו להשתמשות לתת מכם המועצה. אם החברה לקחה על עצמה כי היא זאת שעשתה פעילויות יותר, זה לא, אנחנו לא רואים בזה דבר פסול. תכנסו קצת למון הזה, שבו יש קצת מעבירים, עושים פעילות פה ועושים פעילות שם ומשותפות ועושים זה, תחשבו בחשיבה. אולי, הכוונה שהייתה עם מראש העמותה של התיירות ביקשה את התקציב, את הסכום הזה, בגלל שיש לה תוכניות לשנה הזאת. האם העובדת שמנהלת את העמותה התיירות היא מקבלת שכר? האם חלק מזה היא מקבלת שכר? או היא דאגת מזה? זו השאלה שלי. העמותה התיירות הוקמה על ידי המועצה. וכמובן עמותה עצמאית, נתמכת 100% על ידי המועצה. ידוע גם ידוע מה התקציב של העמותה. אנחנו יודעים לאן הם חותרים להגיע ואיך הם מגיעים לתקציב הזה. וחלק מהתקציב הזה זה התקופות שאנחנו נותנים להם, ליד כבר מלא תקופות, הכל בשליטה. אף אחד לא עושה מה שהוא רוצה בגלל. כן, מי זה? יש תקציבים, יש תוכניות מפורטות, יש בור לעמותה, יש תקציבים, הכל נמצא בשליטה.
שמעון דני שעה, שעה וחצי. אתה יכול לעבור להקלטה. ידידיי, ועדת ההתמחות, כפי שציין המנכ"ל, ודנו בכך, אם אין עוד שאלות, המליצה לתמוך 350 אלף שקל בעמותת התיירות ו-50 אלף שקל בעמותת תושבים למען תושבים. אם אין עוד שאלות, אני מבקש להעמיד את זה להצבעה. מי בעד? רשות מקרקעי ישראל, אני מרגיש עוד הפעם את הדירקטורים ש... חבר'ה, זה מפריע, דני, זה מפריע, משה. אני מרגיש את הדירקטורים פה חדש. מינהל מקרקעי ישראל החל בסשן של צביעה אי שם לפני שנים רבות, שחובב מהחברה הכלכלית מהמועצה, מהחברה. מהמועצה, מהחברה, מקבינה. אני לא שכחתי בראש דודים, אבל ברוב הסכום הגבוה. כמעט אין לך הסבר. אם יש הסבר, אני אתכוון, אני גם בטוח שכולם קראו את ההסבר. אבל אני רק אומר, אשרת, בואי תסבירים. 80 מיליון שקל, 80 מיליון שקל הם תראו. אני כמעט זה שמחתי, 80 מיליון שקל, אבל אם היו דודים 8 מיליון, עוד היה סיכוי שיקבלו. 80 מיליון זה היה ברור, זה נצגה הצלחת. הצגה הזאת מתנהלת שנים רבות. ואנחנו... לא הצלחנו לשכנע אותם שהם טוענים שהחברה הקבלנית שפיתחה את אזור תעשייה חיל מודיעין משנת 2009, גם בניין, הוציאו את החומר שהמועצה עשתה מכרז בזמנו, עוד ג'יימן דמתי ובונו לברכה, שבו זכתה כאן בניין במכרז שמפתח את אזור תעשייה חיל מודיעין, שם היו להוציא עשרות מיליוני קובים של חומרים. אותה חברה עבדה עד לפני שנה שהיא נמצאה לפירוק, קל בניין. מינהל מקרקעי ישראל לימים, אחרי שנים רבות, אחרי שהורידו גבעות וערים, ואישרו את אזור התעשייה, הוציאו עשרות מיליוני קובים, החליט לתבוע את המועצה ואת קל בניין, וכולם כשרואים במועצה כפקטור ראשי לעניין הזה, מדוע, הם טוענים שהחברה, המועצה דרך החברה, התקשרה עם קל בניין, ולהם הם פיק בשיח עם קל בניין. קל בניין עובד את החברה שעבדה עם המועצה. והיא הוציאה חומר, הוא אומר, המועצה הוציאה חומר בשביל, כולם משאירים. ואז הם דורשים 80 מיליון שקל. אני אומר, זה היה תביעה שהחלה לפני כמה זמן. כמעט 4 שנים. יותר. כן, לא. מ-4 שנים. 2010. התביעה בפועל, הם התחילו לדין את זה. אנחנו באמת, באיזשהו שלב שהתחילו לדבר איתנו עוד לפני 2010, באנו ואמרנו להם על מה מדובר, כלומר באמת, אנחנו לא הבנו על מה מדובר, הסיסטמה הזאת של פיתוח דבר הזה, שאגב, עד 2004 שאני נכנסתי להיות ראש רשות, ואני לא כמובן מקטין את זה או מנגיל אחריות למישהו, כבר כל הגבעה כמעט ירדה של אזור התעשייה, הגבעה המשמעותית של 14 מטר, היא בעצם הייתה גבעה גדולה, שבה מרבית הפיתוח נעשה, מה אתם רוצים בדיוק לבנו? אומרים, תשמע, הוא צם מפה חומר, והחומר רק מי שמוציא אותו ומשתמש בו צריך לשלם עליו. ויש את הדברים האלה, כלומר, זה לא עצוי מה שהם אמרו, אבל אנחנו לא יודעים, לנו יש גם לאן. אנחנו משלמים לו, באמת, זה לא עצוי לומר שהוא לקח את החומר והשתמש בו, אבל ככה עשו בכל הארץ, והם תמרו אותנו. ואנחנו מדינו דברים איתם, מרשנים ומשקיעים בדאבי נדו, מייצגים אותנו עובד דקל, וכמובן רוני עושה עבודת קודש בעניין הזה, ואנחנו מברכים להם שבאותו תמוסי. עכשיו, האמת היא שבעצם מי ש... קל בניין יצא מאתמול? קל בניין, קל בניין נפל לנו עכשיו, זה רע, במרכאות. ניסינו להפיל הכל למאה. לא ניסינו, הם היו צריכים, בכל מקרה, הם היו צריכים, שאם הם היו חיים היום, והם היו צריכים לשלם את זה, אנחנו בכל מקרה אומרים, אנחנו אומרים לא מגיע כסף, אבל גם אם מגיע, תפנו לקבינן, אנחנו לא התעשרנו מאיזה חומר שלא קדים, מה שנקרא. אבל קבינן, זה בינתיים קבינן, זאת חברה שמנסה להסבירו, היא כבר התפרקה ויש כונס שמנהל אותה, כבר למעלה משנה.
והוא לא קיימת, ואז בית משפט אמרו טוב, אם כאן נראה לא קיימת, אז מה, מי נשאר? רק המועצה. המועצה והחברה או המועצה והחברה? אני לא מסתכל דרך אגב, אם אני טובים, אבל זה לא מעניין אותי, אני לא חושב שמגיע שקל, אז זה לא בדיוק כאלה. על כל פנים אנחנו נעלים דו-שיח, מרתון של פגישות, בוריות, במקביל יש בתי משפט. לא להיות מודאגים, ככה מי שיש לו לב חזק, מי שיש לו לב חלש פה שלא יהיה מודאג, המועצה לא תשלם הרבה יותר מאשר 1 חלקי 100, אם בכלל, מהתביעה, נניח, אם בכלל, אני חושב שלא מגיע שקל. אבל זהו ככלל, זה המסגרת של הדברים, כדי שתדעו את זה. ורוני שמרכז מטעמנו, גם מטעם הקמת מטעם המועצה, את כל הייצוג של הדבר הזה, עושה באמת עבודת קודש. אני אתן לכם דיווח, מה קרה כרגע והאם האחורים, בוא נבקש. טוב, איתנו משאו מנהל, שבוע שעבר, יחד עם היועץ המשפטי של המנהל, יחד עם הנציגים של הפרקליטות המדינה, והיועץ המשפטי שלנו, ומה שמתגבש כנראה שתמורת תשלום של קרוב מיליון שקל, יותר מיליון שקל, פלוס מינוס, הסיפור הזה ייסגר. הגענו לסכום הזה בעצם, כי חשוב שישימו חשבון כמה פרטי עבר נחקרו, כמה יצאו, כמה יש התיישנות, נתנו כל מיני התיישנות, ומה נשאר בתקופה של השנים האחרונות שעליהם נתנו הסכמה בזמן שדיברנו עם ירון ביבי לפני מספר שנים, אמרנו לו, אנחנו נעשה מדידה, ומעכשיו ואילך, יש נתונים מדויקים מבחינתכם, כדאי להשתמש בזה. מדובר על סדר גודל של כ-500,000 מטר מעוקב. בסופו של דבר, מה שהמנהל הסכים, העמדה שלנו, שמכיוון שכאן הם היו במשחק, יש פה גם רשות גם שלנו, לצורך העניין, גם של קו בניין וגם של המנהל. אותם 500,000 קוב חלקו בין שלושתנו, בין המנהל, כאן מנהל והחברה הכללית, והסדר גודל זה יוצא כמעט 2.8 מיליון שקל, חלקי שלוש. אבל זה עוד לא, זה עוד לא סופי, כאילו הם רוצים לומר שהם השקיעו את זה בעקבות זה. עכשיו הם מבינים שאנחנו לא נוותר, אני עמדתי בעמדה עד לפני, עד הפגישה האחרונה שהייתה שבוע שעבר. כולל בפגישה. שכולל בפגישה גם הייתה נחתם, אני שקל אחד לא חושב שמגיע לפרסשן הזה, פתחנו להם פתח שאם, בוא נאמר, אם הם ידברו במונחים האלה, כי האמת היא שאחד מהמנהלים שם אמר לי, יש לנו דרישה מהם על למעלה מיליון שקל על איזה מגרש אחד שלא שיתנו לנו פיקוח. ואז אחד מהמנהלים, אמר לי, תשמע, אתה רוצה, כי שלא יצאו פראיירים, דרשו 80 מיליון, נמצאים 7 שנים בתוך דרישה, 4 שנים במשפט, וחזרו הבית ריקים, מה הועילו לך בגלל? העורכי דין שלהם שם, כל אחד בנה בית בה, שעולה מיליון דולר. ובסוף הם חוזרים הביתה בלי כלום, משהו בשביל להציל את הכבוד של החבר'ה. אז הם רוצים כאילו לעשות אימן כזה, לעשות מין טקו כזה, אבל לא כל כך מהר אנחנו... אני רוצה להזכיר לכם עוד דבר אחד, אני מבין, היה גם בתקופה מסוימת, גם היה בוררות, בית המשפט מינה פה כעניין הבורר. זה יעקב כהן, שהיה בזמנו בפרקליטות. והבורר, ההצעה של הבורר לסיכום הייתה 8 מיליון שקלים. זה אומר ש-8 מיליון שקלים זה סכום הגון שנשלם כדי שנסגור את התביעה. אנחנו לא הסכמנו לסכום הזה. הוא עבד על החוזים? הוא עבד כאן בית המשפט. אבל זו הייתה ההצעה של הבורר ולא הסכמנו לה. ועכשיו, אני חושב שאם אנחנו נסגור משהו 7 מיליון שקלים, זה סכום בסדר. וצריך לקחת בחשבון שבכל מקרה ננהל את התיק הזה בבית משפט, יהיה לנו גם מוצאות משפטיות רבות. בבית משפט זה בית משפט, אם איך מתחילים, לא יודעים איך לגומרים. למעשה אתה לא משלם מדור אחר. בסדר, אבל אני אומר. לא, בסוף, אתה לא משלם, בכל זאת זכות דיבור. לא משנה, אני אומר, אני חושב שזה יהיה הצעה טובה. ידידיי, יש למישהו לשירות בתחום הזה, שמה שאמרנו בכל זאת, זה נושא לא פשוט. אז זה רק דיבור, גם הצבעה. דיברנו לכם כלומר, זה הכיוון שמשתמם. אני חושב שתדעו, כי בעצם צלות מהסוג הזה ניתן בדירקטוריונים ובמועצה תמיד להיות רשומות כסיכון. לא, 31 בדצמבר.
עכשיו את באה לידי? ברור, הבנתי, עכשיו הבנתי. כן. עכשיו יש לך הספקה כללית, איפה כל ההזמנה של הספקה? יופי, תשאיר את זה, תביא לי דף, אני אשתם לך הכל. טוב. מה מן, בישיבה פה כבדה, משהו דפוף? $2,500 שח. כן? מה זאת אומרת? כן, תוספת הערכה. אמנון, אתה נשאר פה ב... אתה נשאר באספה? אה, אוקיי. טוב, את הרביעי, הפאנל הזה רשמתי אותו, נראה לי שהוא לא הולך להשתנות, למרות שמישהו יצטרף שם בין רוני ל... כפרי. כפרי, כן, תודה רבה. האמת שזה לא כל כך בשבילי, אלא בעיקר בשביל מי שמתמלל. חן סומך, אה אוקיי, חן סומך זה עם המשקפיים העדינות האלה. איפה הרשימה של כל הזה? אה, זה פה?
כן, כי אני... עוד לא הייתי ישבו, אין לך מה להרשום. נכון. לא, אבל נגיד הגברת, האיש ו... בסדר. משה זכריה גם נשאר פה? זה כל חברי המועצה. כן. זה גם ישיבת מועצה מתאים. רגע. מעכשיו... זכריה הזה שהיה פה לפני כן הוא גם פה? זה היה שיחה כללית. שמה את זה שיחה כללית או מליאה? רוני! רוני! עכשיו זה יהיה כמו זה, לא? כן. זה וזה אותו דבר יהיה. עכשיו אסף הכללי. כן. ואחר כך... יכול להיות שתחיל את הנהלה קודם. אה, יכול להיות שזה יתחיל לפני? לא זה, זה בסוף. אה, בתוך זה יש שניים. מה שמעת שתיים? אתה אומר, נדבר עם... בתוך זה יש שניים. מה זה בתוך זה יש שתיים? בישיבה הזאת כאילו יש אספה כללית וחברה כלכלית. אני לא יודע איך להסביר את זה. סליחה. כן. יש דירקטוריון שעכשיו אנחנו נחבד דקטוריון, זה 15. יפה. עכשיו יש אספה כללית, שזה כל המליאה. כל המליאה, נכון. בסדר? אחר כך יש הנהלה, זה רק מישהו באדום. אבל כן, אבל הוא מחבר את זה... תכף, הוא מחבר את זה בתוך כל הפורום הזה. לא כל חבר. לא? נמתן רגע. אני אגיד לך, איך שיתחיל, אני אגיד לך מה זה. בסדר? אוקיי, בטח. רגע... כן, כן. בטח סנדוויץ'. לא, לא. אתה רוצה סנדוויץ'? לא, מאמי, תודה. מה לא, מאמי? לא, לא, אני שומן, עזבי, אני גם כך טוב, לאחרי זה. שיהיה לי. חבל מודיעין. בוא, ידידיי, אני מבקש לפתוח. רגע, כל שלום לכולם. רגע, להתחיל. טוב, אני מקליט. אני התחלתי להקליט. אבי, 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 אבי. נעלה? נעלה. נעלה. רץ. את חיית מה? לא מעניין אותך, תחילה. תן לי רק את ה... אני לא שומע ששומעים, שומעים? כן. ידידיי, ערב טוב לכולם. יש פה ערבוביה, וזה בסדר, אני שמח. אנחנו בעצם ריכזנו היום ישיבות, ריכזנו חברה כלכלית. עכשיו הנהלת מועצה, לאחר מכן אספה כללית, אחר כן מליאה. מכיוון שמרבית האנשים יושבים באספה כללית ובמועצה, נתינו קצת איזשהו ערבוביה, משמש, לא להיבהל, לשבת. מי שבהנהלת המועצה, אני מבקש ההנהלה הזאת שאנחנו נאשר רק את הנושאים בבריף בלי הרבה שאלות ובמליאה נפתח וחבל שנדבר פעמיים, בסדר? זה מקובל עליך אבי דישה? כן, טוב, ישיבת הנהלה, אישור פרוטוקול על סדר היום, אישור פרוטוקול ישיבת מליאה מספר 3, 1/4/2014 נושא שני, אישור חברי ועדות ביקורת ביישובים השונים, נושא של 70 חברים בוועדות מליאה שונות, נושא רביעי רביעי 2014, בניית דני דני בגימזו. נושא חמישי, אישור שמות רחובות, מושב גימזו. שש, אישור תברים, עדכוני תברים, מועדון גימזו הקטנה מ-2,400 ל-2,300. עדכון תבר, הסדרי חינוך, בני עטרות, הגדלה. עדכון תבר, מעגל תנועה, מזור, הגדלה. שבע, אישור היטלי מיסים בתקציב ביישובים השונים. 8. אישור תקציבי פיתוח ליישובים. יש נושא תשיעי שאני מבקש להוסיף אותו. הגיע לנו כרגע אישור של היתר לקבלת אשראי במסגרת ה-40 מיליון שביקשנו ממשרד הפנים ואושרו לפני כ-3 שנים, ואנחנו מוציאים מעת לעת לבניית האולם תרבות, אני מזכיר לכם. אז הגיע, אנחנו מקבלים מעת לעת ומאשרים את זה במועצה כל העת. כלומר, כל סכום מ-40 מיליון שאושרו במסגרת, אני מזכיר לכולם, אנחנו מוציאים אותם לפי הצורך. הגיעה השעה וביקשנו 10 מיליון, אישרו לנו אותם, אנחנו, אני מבקש לאשר את ה10 מיליון, יש גם תנאים? שלמה, אני מבקש להוסיף את הנושא הזה גם בהנהלה. אני מבקש לאשר את הנושאים האלה כרגע שדיברתי בהם, ונעבור לאספה, ואחרי זה נדון בנושאים בצורה מפורטת במיליה. זה מקובל עליכם? מקובל. חבריי, חברי הנהלה. אז מאושרים הנושאים בהנהלה, תמה הנהלה, תודה רבה לחברים, ואנחנו עוברים עם תוספת הנושאים. אנחנו עוברים כרגע לאספה... עכשיו צריך את ה... איפה את? עכשיו מליאה. עכשיו אספה כללית. אספה כללית ומליאה זה אותו דבר. בסדר, הבנתי. ידידיי, אנחנו כרגע פותחים ישיבה של אספה
האספה הכללית של החברה הכלכלית, אני מזכיר לחדשים שבינינו, האספה הכללית של החברה הכלכלית לפיתוח חבל מודיעיני היא המועצה כולה בשבטה, כל חברי המועצה. המועצה היא בעלת הדירקטוריון, היא בעלת המניות. אז יש לנו אספה, אנחנו מבקשים על סדר היום של האספה, אישור סדר יום הישיבה, וברור, לא הבנתי מה, איפה רוני? מה זאת אומרת אישור סדר יום בישיבה? הנושא הראשון. כן, רק סדר יום, לאשר אותו. איזה סדר יום? מה שמקריא פה, אתה אישור פרוטוקול, אתה יודע דוחות לפני משונות. אבל למה? האספה צריכה לאשר את זה ככה? לא, רק להקריא. טוב, אישור פרוטוקול, אם אני ממרום גילי המופלג לא מבין מה אתה רוצה פה, אז מה יגידו על החברים? אישור פרוטוקול מישיבה שני 2013 ליום 28 נובמבר 2013, נושא שלישי, הצגת הדוחות הכספיים לשנת 2013 לאישורם, ארבע שונות. אני מבקש אישור סדר יום הישיבה. מי בעד? מישהו מתנגד? אושר סדר יום לישיבה באספה הכללית. אישור פרוטוקול מהישיבה, חבר'ה, זה מפריע שם, 2013 מיום 28 בנובמבר 2013. למישהו יש הערות לפרוטוקול הזה? אני מבקש לאשר אותו. מי בעד? מישהו מתנגד? אושר הפרוטוקול פה אחד. הצגת הדוחות הכספיים, בבקשה. אדוני הרב חשבון. כמו שרוב המשתתפים היו קודם, אז אני אעשה את זה בקצרה. הדוחות הראשון זה המאזנים של החברה של 2012-2013. מאזנים משקפים את הנכסים ואת הדוחות של החברה. הרכוש השוטף של החברה היה כ-11 מיליון שקל. הרכוש הקבוע, כ-0.5 מיליון שקל, והלוואה שניתנה לחבר הוותיק, כ-800,000 שקל. בסך הכל הנכסים 12 מיליון שקל. ההתחייבות של החברה, יש התחייבות שוטפות של 1.6 מיליון שקל, יש עתודה לתחזוקה בשיקום תשתיות 1.4 מיליון שקל, וההון העצמי שזה הפרש מהנכסים להתחייבות זה 9 מיליון שקל. סך הכל הנכסים, סך הכל ההתחייבות וההון הם 12 מיליון שקל. בעמוד של 4 דוחות בפלקסל של החברה, יש לנו הכנסות של 12 מיליון שקל, נציגות של 5%. אני בטח לא מכירה את כולם. הוצאות של הפרויקטים. הוא מתאר פחות יותר מטל על הכסף, מה שקרה למעשה, החברה השתמשה בניות ערך צורך להמשך עבודות באזור התעשייה. זה פחות יותר מה שקרה בתזרים זמנים. וזה הפחות לאחר שקראנו אותו בהתנגדות בישיבה הקודמת, אז אנחנו רואים אותו בכל התחולות. בשאלות? טוב, למישהו מהנוכחים אחרי ההסבר על מה של אמון שלו, דברים שעברה? אני אשב. לא, אני מציע לו את ההצבעה, את האישור, אישור המאזן של 2013. אוקיי, מושב אחד, תודה רבה לכם. ישיבת אספה הכללית, מסגרת, תודה רבה. לא חבל על העניין. תאמינים אתם גדולים. גדולים מהחיים. לא, איתה? אני מין זהר. אה? זהר. נהל כתר את המילה. עכשיו הנהלה. נהלה גם לא יקרה. תחבל על הדיבור. גם לי היה. אה, גם לי היה זה. כן, גם זה. עכשיו למדתי לך. איפה שושן לך? בכלל השם. אה, כן? את גם מהשם. לפי השיעור לניהול נסתמתי לך, נכון? סיגר, גם אני הייתי משהו. למה אתה לוקח? שנה וחצי הפסקתי. אני עושה טיוטה, לא אצלכם. אני עושה טיוטה, לא אתם. אתה בטיוטה.
בתוך זה. הייתי מחוץ, הייתי חולה, חולה, קופסה שתיים ביום. גם אני, אחד בשיר נקוד. היה לי דבר כזה. ואתה כל הזמן שלו בשביל ה... מה? ועוד קפה, ועוד קפה, ועוד קפה, ועוד קפה. אני אוכל, אני אוכל אוכל בשביל להשאיר. אבל אתה מחוץ, ואין מה לעשות. היום אני לא... היום אני התחילה, לפני שנה וחצי הלכתי לסדנה של רופן חליץ. זה עבד הייתי בשביל. כן? לא, אני קמתי בבוקר והפסקתי, די. טוב, בסדר. הרגשתי לא בריא. תן לי גם כזה... הנה, יש לך סדר יום. הנה, זה. אה, זה המילה. לא צריך את כל השאר שבפה? אוקיי. מה זה מצלם? לא, לא, זה רק בשביל לזיהוי. זה לא מצלם. זה לא בשביל... זה לזיהוי הדוברים. הרי כל פרוטוקול חייב שיהיה לו אסמכתה, שלא אגיד, נגיד, עכשיו אני אמרתי, כל התושבים של חבל מודיעין צריכים לשלם 100 שקל קיבלתי, מי שמוע את זה? טוב, חבריי, חברי המועצה מתבקשים לשבת, אנחנו רוצים לפתוח את ישיבת המליאה. ההנהלה אישרה נושאים והוסיפה נושא אחד, אני מזכיר לכם, נושא שהגיע אלינו לשולחן עכשיו, אישור הלוואה 10 מיליון שקלים. על סדר יום, אני מתכבד לפתוח את ישיבת המליאה. על סדר היום, אישור פרוטוקול ישיבת מליאה מספר 3 מיום הראשון הרביעי 2014, אישור חברי ועדות ביקורת ביישובים השונים. נושא שלישי, מינוי חברים בוועדות מליאה שונות. נושא רביעי, אישור מכרז רביעי 2014, בניית גן ילדים בגימזו. חמישי, אישור שמות רחובות מושב גימזו. שישי, אישור תברים, עדכון תבר מועדון גימזו הקטנה מ-2,400,000 ל-2,305,215, עדכון תבר יתרי חינוך בני האתרות, הגדלה מ-1,000,000 ל-2,839,020, אישור עדכון תבר מעגל תנועה מזור, הגדלה מ-800,000 ל-880,813 ש"ח. אישור היטלי מיסים ותקציב ביישובים השונים, נושא שביעי. נושא שמיני, אישור תקציבי פיתוח ליישובים. נושא עשירי, זה התוספת שאמרנו, אישור 10 מיליון שקלים, הלוואה של 10 מיליון שקלים. ונושא 11, שונות, דיווחים. אני מבקש לאשר את הנושאים שדיברנו בהם. מי בעד? מישהו מתנגד? אושרו הנושאים פה אחד. אישור פרוטוקול ישיבת מליאה מספר 3 מהראשון הרביעי 2014. יש למישהו הערות לפרוטוקול? אני מבקש לאשר אותו. מי בעד? מישהו מתנגד? אושר פה אחד. אישור חברי ועדות ביקורת ביישובים השונים. יוסי. מי בעד? מישהו מתנגד? אושרו החברים למבוא מודיעין, ועדת ביקורת. מי בעד? מישהו מתנגד? אושרו חברי ועדת ביקורת לברקת. עוד?
יופי, מינוי חברים בוועדות מליאה שונות? ועדת החינוך להוסיף את אביבה קטאר ומשפר פרומן, ולוועדת השתתפות ולוועדת תרבות את אהובה אלמוגי מכפר פרומן. מי בעד? מישהו מתנגד? אושרו החברים פה אחד. אישור מכרז רביעי 2014? בניית גן ילדים בגיזו, הוגשו 6 הצעות. ההצעה הגדולה ביותר הייתה של חברת בוני הארץ. הצעה שנפסלה בגלל אי עמידה בתנאי הסף, בהתאם להמלצה של ועדת מכרזים. הוועדה מחליטה, ממליצה לבחור את המציע סילס הנדסה בע"מ, בסכום של 1,134,672.96. אני מבקש, כן, בבקשה. אני במקרה מכירה אותם, את חברת סילס, הנדסה. 99.9 זה רק פיתוח. אני לא יודעת איך הם הגיעו לבנות פה גן, ולא שאני בעד או נגד, אבל אני חושבת שהם כל כך מתאימים. אני חושב שאת קודם כל אומרת דבר שהוא, תבדקי אותו טוב, למה סילס בנו במועצה מספר מקומות, אבל אין קשר, יש ועדת מכרזים. ועדת מכרזים היא תפקידה. את בוועדה? לא. הלו, ועדת מכרזים תפקידה, יחד עם יועץ משפטי, מנכ״ל מועצה וגזבר, לעשות את כל השאלות והבדיקות שאת אומרת. אבל סילס בנו במועצה, במקרה, אנחנו יודעים כמה מבנים יוסי, איפה הם בנו? תגיד אחד. שנייה חבר'ה, אני לא מכיר את סילס, זה לא מעניין אותי. הם בנו במועצה במספר מקומות, אם את רוצה לדעת איכן, הם כבר בנו, את תקבלי. איך? כן, עכשיו... לא, אבל אין קשר לך, זה לא עומד פה. לא, המשפט, יש לי שאלה, שנייה. את יודעת מאיפה אני יודע שסילס בנו פה מספר מבנים? ואני יכול, תבקש את שני, מהצ'קים שאני משלם לחברות, אז אני כבר יודע למי אני משלם. כשמדובר בצ'קים גדולים, אבל אני מנסה לומר לך, זהבה, ואולי לחברים אחרים, התפקיד של ועדת מכרזים, שהם עושים אותו ואני סומך עליהם, במאה על מאה, המועצה עשתה מאות מכרזים, בראשות החברים שנמצאים בוועדה, שלומי שבט יושב ראש, דובי בן אברהם חבר, ומי? רפי ראובני, הם כבר נמצאים קדנציה שנייה, ומי? אביגיל. לא, אני מדבר, אלה אביגיל בדעות חדשים, אלה נמצאים כבר עשר, זאת של קדנציה שנייה, חלקם קדנציה שלישית, שנייה. חלקם קדנציה שלישית, עם יועץ משפטי, עם... שנייה רגע, עם יועץ מקצועי שבוחן את הקבלנים ורואה מה הרדומה שלהם. לא עובר פה משהו במועצה שהוא ליד, או שמישהו, חברה של תקשורת, היא שמה לזה. אני סומך עליהם בצורה מוחלטת. ואגב, אני אומר לך שסילס בנה במועצה גם גנים וגם מבנים. אבל אין קשר, חבר'ה. תקשיבו, במכרזים אצלנו במועצה אין משחקים. יש ועדת מכרזים, היא מקפידה לשבת, אף אחד לא מתערב לה בעבודה. הם עושים את העבודה שלהם, הם לא יכולים להעביר כמעט דבר שהוא לא עומד בכל אמות המידה החוקיות, שחלקם הוא לברר אם הקבלן יש לו ניסיון. למשל, הראשון שלא זכה, לא הצליח להביא איפה הוא בנה. זה אחד הקריטריונים, יושבים פה, זה לא יכול לעבור. גם ועדה לא יכולה להתקיים אם יועץ משפטי לא נתן את סמך את ידו. אם היועץ המקצועי לא כתב שהוא בדק וזה אפשרי. ואם חברי הוועדה לא אישרו, ואם המנכ״ל והגזבר ראו את הדברים ואישרו את הכל. ואין ועדה יותר חזקה מוועדת מכרזים בחבל מודיעין, שעוברת סינון של כל הגורם. אני לא אומר שלא יכולה לפעול עם שגגה מידיהם פעם בדור. אבל אין דבר כזה שלא יבדקו הדברים. אין דבר כזה, פשוט אין, אני מכיר. כי אני, אומנם, אני מאשר את ועדות המכרזים בשביל להביא אותם לכאן. אבל אני עושה, זה טכני בעיניי, למה אני סומך עליהם בעצימת עיניים. זה לא אומר שקיבלנו כל הזמן את כל הקבלנים הכי טובים בעולם. אבל יש חוק במדינה, ואנחנו חייבים להתקיים. כלומר, אם קבלן עמד בקריטריונים והוכיח שהוא בנה, שהוא בונה, שיש לו את הרישיון המתאים, הביא את הערבות המתאימה, עשה את הפעולות על זה, ועבר את כל הגורמים המקצועיים שאני אומר לך כרגע, ואושר, אין דבר כזה, אף אחד פה לא יכול, אפילו אנחנו לא יכולים לא לאשר אותו. אפילו אנחנו. שנייה, אנחנו לא יכולים לאשר אותו, ואם לא נאשר אותו, הוא יתמע אותנו מחר בבוקר, ואנחנו נפסיד. אנחנו, הנה, היועץ המשפטי פה, בבקשה. לא, אבל אני רוצה לומר, כי יש פה הערה, חן, אתה רוצה לומר משפט בעניין?
תשאלי את הכל, תשאלי. שלומי, אתה רוצה לומר משהו? אנחנו סומכים על התהליך, על הבעלה, על הכל, אבל זה מגיע לאישי בתהליך. הוא יגיע. לא, הוא לא אמר שלא, יוסף. רק שנייה, יוסף. לא מותר. רק שנייה, שלומי, שלומי, שנייה רגע. יוסף, לא מותר לשאול, חובה לשאול. תקשיבו, אני באמת, אחת ולתמיד רוצה לומר לחבריי במועצה, כי יש פעמים תחושה, שמישהו, אף אחד, לא רק שמותר, חובה לשאול, ואם זהבה בתוך תוכה היה לה כרגע תחושה שמשהו לא זה, זה נכון שהיא לא תארה, אבל זה נכון, רק אני נותן, אנחנו נותנים, אני מרחיב בתשובה, כי יש פה א' חברים שחדשים, ואנחנו בתוך כדי תנועה רוצים ללמוד יחד, ולומר שבוועדת מכרזים, כמעט ואין תקלה, לא יכולה להיות תקלה כזאת, כי האנשים שבודקים, אני חוזר, וזה לפרוטוקול, האנשים שבודקים עם הקבלן ראוי, הם לא בן אדם אחד, היועץ המשפטי מצד אחד. העבודה של ועדת המכרזים בנושא הזה היא עבודה מאוד מקצועית.
אגב, למה? כרגע אומרים לי שבאחד המקומות שהוא בונה זה 15 מטר בקו אווירי מהבית שלי. הוא בונה גן ילדים במושב בן שמן, אני לא ידעתי, אבל עכשיו אומרים לי, נבנה גן, באמת, 15 מטר בקו אווירי, אולי 17 מטר בקו אווירי מהבית שלי, נבנה גן במושב בן שמן. והוא בונה אותו שם, והוא לקראת סיום של הגן. אני לא יודע לומר יותר מזה. אבל מה? רגע, שנייה, מישהו ידע מישהו מכיר את הפרויקט, אני עובד איתו, קצת קשה לשמוע את השם סילה סילה, ואני עובד איתו ברמה, הוא חמש שנים, והגיעים של הסוף יהודים. אבל מה הקשר? אבל זה לא דבר חדש. מה עשית? מה? אגב, אגב, לא משנה, לא, אין בעיה, טוב, חבר'ה, רק שנייה, תחזור חזרה רק על הכותרת, בניית גן ילדים בגימזו, אישור מכרז, זאת המלטה של ועדת מכרזים, מובאת למליאה לאישור, מי בעד? מישהו מתנגד? אושר המכרז בגימזו, על פי מה שנאמר פה על ידי המנכ״ל. חמש, אישור שמות רחובות מושב גימזו. שמחתי, בבקשה יוסי. אני מבקש לאשר, זאת פרוצדורה פורמלית, המועצה צריכה לאשר את זה. רחוב ההדס. השם הזה לא מוכר במשרד הפנים. למה לא הבאת את הדברים האלה? הסיבה לשם השמות של זה לפי רחוב, יש עוד סיבות, נחמה. הם מצאו עדף ביער. הם מתהלכים ביער הרבה, החבר'ה שם. הם מתהלכים לכיוון מרום מודיעין, ראו עדף באיזה פי. אני מבקש לאשר את שם הרחוב בגימזו, עדף, מי בעד? מישהו מתנגד, אושר, פה אחד, יפה. שמעון. כן, אבי. אני רוצה לשאול שאלה, מי זאת עורכת דין אורית פופר? פופר, יועץ משפטי. יועץ משפטי. אני לא מכיר אותו שנים במועצה. אפשר לדעת משהו? מהמשרד שלו, איך? רק רגע, עורכת דין פופר עובדת במשרדו של חן סומך, המלומד. חן סומך בעצם מעמיד את... יש עורכת דין טל שמלווה את ה... אגב, יש לנו צוות לעניין בוועדת מכרזים. זה באמת להרוג אנשים. יש צוות, אחד, כל אחד ממקום אחר. שם אפילו אם אתה רוצה להכניס סיכה, אתה לא יכול בוועדת מכרזים. אין דבר כזה, למה כולם מקצועיים, כולם זה. ואני שמח שכך. טל סומך שנים רבות מלווה את ועדת מכרזים, היא נפצר ממנה, היא בחופשה. חופשת לידה, נמצאת אורית פפר, הכל ממשרדו של חן סומך, הכל בפיקוח של חן. בבקשה, עדכון דברים, בבקשה שלמה. דבר הראשון, עדכון דבר מועדון גימזו. סוף סוף קיבלנו את הסכום האחרון ממשרד מפעל הפיס, ולכן בסיום ההכנסות, ההוצאות, הדבר המקורי היה 2,400,000 שמורכב. מה? הייתם עושים את הישיבה בגימזו, בשביל מה פה? מזמן הפרויקט כבר קיים, רק עכשיו אנחנו סוגרים אותו. זה היה שני מקורות, פייס 752-751, קרן פיתוח 1,647-049, סך הכל 2,400. הסתיים ב-2,305,215. כלומר, יש פה קיתון של 94,785, שזה קיתון של שקל אחד מהפייס, וקיתון מקרן פיתוח 94,784. ולגבי מועדון גימזו, יש שאלות? אני מבקש לאשר את עדכון הטבר בגימזו, מי בעד? מישהו מתנגד? אושר עדכון הטבר פה אחד. דבר נוסף של... נקרא
בני עטרות, הסדרי חינוך בני עטרות. זה בעצם מעגל תנועה, ובכל מקרה של מעגל תנועה קראו לזה הסדרי חינוך בני עטרות. התקציב המקורי היה 1,000,000 שקל, שמורכב ממשרד התחבורה 700,000, ומקרן פיתוח 300,000, סך הכל 1,000,000. בסופו של דבר, בגלל גידול בהוצאות, היישוב השתתף ב-364,808 בצ'ק, מה שנקרא, צ'ק מזומן. האגודה, היישוב, המושב. משרד התחבורה סיים את חלקו 700,000, ולכן קרן הפיתוח גדלה מ-300,000 ל-774,212. סך הכל הפרויקט הסתיים במקום 1,839,020. 2,000,000. לא, זה טעות אני חושב. מה? 1,800,000. 2,000,000. 2,000,000. אי אפשר לעשות חלוקה של משהו. תגיד, חשבנו דעת 2,000,000. למה הצ'קים עכשיו אנחנו רושמים אותם? זה טעות. כן, זה טעות סופר כנראה. היה פה סופר, אוקיי. לא סופר בבית. 839,020. הגידול בעצם, לעומת תקציב מקור גדל, מהשתתפות הבעלים נקרא לזה, המושב, וקרן פיתוח מ-300 ל-474, זה 474,212. יש שאלות? אין יכול להיות שאלות בעיקול דבר, זה אבסולוטי. מה? זה שאלה. לא, אולי הוא רוצה שאלה. היה כבר פסם. קדימה. תן לי להבין את זה. עיקול דבר, דרך חינוך להעברות, על פי מה שקורה פה המדבר, אני מבקש לאשר את זה מבעד. מישהו מתנגד, אושר פרק, תמשיך. מעגל תנועה מזור, התקציב המקורי היה 800 אלף עגול, משרד תחבורה 560,000, קרן פיתוח 240, הסתיים ב-880,813. שימו, קרן פיתוח, מאיפה זה בא? מה? קרן פיתוח. מה? העיקול? כן. לא, מאיפה בא מה? ה-240,000. השלמה. שלמה, תעצור. חבר'ה, תקשיבו טוב. רגע, זה לא שלמה שלמה. חבר'ה, תקשיבו טוב. כמה תקציב יש לך? חבר'ה, אבי. כן. תעצרו רגע. תקשיבו טוב למה שאני אומר לכם פעם נוספת. זאת פעם 20, אני אגיד אותה עוד הפעם. כי יש לי תחושות שאנשים פה, כל אחד ככה שט לו בכיוונים, שאולי יש איזה גורל. אבי, עכשיו אני מדבר שקט מוחלט. תקשיבו טוב. כל מושב וכל פרויקט שאתם שומעים עליו בעדכונים, לא בעדכונים, באישורים, בטברים, זה מפריע לי. לעולם, אבל לעולם, יש כספי ממשלה, ולאחריהם, כספי ממשלה זה אומר, זה יכול להיות, נגיד ממשלה נקרא להכל, משרד החינוך בגנים, משרד תחבורה בכיכרות, ואם באים, יש לפעמים שלא מקבלים פה ושם איזשהו מפעל הפיס שאנחנו נותנים מעט לעט לפרויקטים, כמו שאנחנו מעט לעט מחלקים, התחלנו בגין והכי סמך לפני 300 שנה עם המבנה והמשכנו הלאה, לא משנה לעולם, ואנחנו עוברים וככה מעבירים מיישוב ליישוב, מכפר לכפר, ולעולם שאר הכסף, אם הפרויקט הוא פרויקט יישובים, ו-99% זה פרויקטים יישובים, יישובים. לעולם שאר הכסף שאתם שומעים פה, שהוא לא ממשלה, שהוא לא גיוס משאבים חיצוניים, הוא על חשבון היישוב. בכרטיס של היישוב. עכשיו אתם שואלים, למשל גימזו. המועדון בגימזו, אני נותן לכם דוגמה, שאתם רואים פה 2,400,000, הבאנו למועדון גימזו, שהתחיל לפני 5 שנים, אולי 6, הפרויקט, הבאנו לו תקציב אחד של מפעל הפיס, ומתקציבי פיתוח היישובים. עכשיו זה כבר 5-6 שנים, המועדון הזה כבר נגמר, הנוער בו כבר שנתיים, כמה זמן?
כבר שנתיים. אנחנו מעדכנים תבר, הפרויקט לפני 5 שנים, מתקציבי הפיתוח, לעולם מה שאני אומר לכם פה, אם ראיתם בני אתרות, אם ראיתם מזמור, אם אתם רואים בכל מקום, אל תשאלו את השאלה. אם לא הבאתי ממשלה, החשבון האחר הולך למושב. נקודה. תקציבי פיתוח. נקודה. תקציבי פיתוח של היישובים. לעולם. אתם לא צריכים לשאול אותי, זה רשום בפרוטוקול מה שאני אומר לכם. לעולם זה ככה. שנייה. עכשיו, כדי שלא מישהו יחשוב שזה... ואני עוד אפתח את הפרק הזה של שוויוניות כן, שוויוניות לא, בימים אחרים. אני רוצה לייצר איזשהו סוג של פרק כדי שתבינו, כדי שאנחנו נפתח את המועצה ונגיע למקומות שבהם אנחנו רוצים להיות בהם, עוד יותר ממה שאנחנו נמצאים בהם, אנחנו לא יכולים בנקודת זמן אחת להיות שוויוניים בצורה אבסולוטית. כי זה לא עובד ככה, אתם יכולים להבין, הפרויקטים נעים. אני יכול להביא כיכר במקום מסוים, במקום אחר אני לא יכול להביא כיכר. גנים אני מביא בכל המקומות שאני יכול. והנה לראיה, כמעט אין יישוב במועצה שלא בנינו בו גנים. ככל שהותיר לנו הזמן. מכפר רוד וכרם בן שמן, אני לוקח את היישובים הקטנים, הפצפונים, אלה הם 40 משפחות. ועד כל היישובים שכבר אנחנו בונים בהם גנים שלישיים. במזור, בנחלים, בגינזו עכשיו, בטירת יהודה ועוד כהנה וכהנה. אנחנו לא מותירים שום אבן על אבן. הפיתוח הוא גורף. איפה שאפשר לחדש, איפה שאפשר לתת משאבים, אנחנו עושים את זה, מנצלים את זה, מכספי ממשלה, מכספי מועצה. לא מותירים, אל תדאגו, אחרינו אלה שיבואו לקבל את המועצה, יקבלו מועצה סבירה. בלשון המעטה אני אומר את זה. אנחנו דואגים לעתיד, תאמינו לי. דואגים לעתיד. עכשיו, אין שוויוניות מוחלטת, כי אני יכול עכשיו לפתוח פרויקט במקום מסוים, ולראות את הוויז'ן. נניח הבאתי סתם 800 אלף לאישו מבעל הפיס, הוא רוצה מועדון ב2 מיליון, אני מחלק לו תקציב פיתוח השנה 500 אלף, יכול לתת לו על חשבון, להתחיל לעבוד על חשבון שנה הבאה עוד 500 אלף, מיליון ועוד 800, 2 מיליון, אופ, נבנה מבנה. אם הוא רוצה את זה, אם הוא רוצה כביש, זה יכול להיות אחרת, אם הוא רוצה כל אישו והצרכים שלו, ואנחנו מתאימים. אני מסתכל על הדברים מלמעלה, בוחן את הכל, כולם בניי. אין סדרי עדיפויות כאלה ואחרים, כולם בניי. אז אני לא יכול ביום אחד לתת לכולם הכל, אבל אנחנו הולכים, עקב בצד אגודל. היישוב הזה מעניין אותו מבנה תרבות, יופי, מבנה תרבות. היישוב הזה מעניין אותו כביש וכיכרות, כביש וכיכרות. גנים, גנים, יכול להיות גם יחד. וכך אנחנו הולכים. אנחנו לא מקפחים אף אחד בסוף. כולם נמצאים בזה. אין, שלא תדעו, כמובן, אם נמדוד את זה בתרגל, לא נגיע למידה שהיא שווה, מדויק וזה, אבל אנחנו עושים את המרב המיטב, ואמרתי, ואני חוזר לשאלה שלך, לעולם תזכירו ואל תשאלו, אל תבחנו את המועצה ואל תבחנו אותי. כל תקציב שלא בא מממשלה ולא גייס אותו לממשלה במושב ויש בו פרויקט יישובי, הפרויקט משולם על חשבון המושב, או מראש, או תוך כדי תנועה, או מתי שנפגש עוד הפעם כסף שבא ליישוב פיתוח בצורה סבירה. ותזכירו את זה, אל תשאלו אותי עוד הפעם. מה הייתה השאלה? עדכון דבר מעגל תנועה מזרום. אוקיי, מעגל הזרנו. מה הייתה השאלה? אני סליחה על הבורות, אבל מה, כאילו מה, קיבלו 2,400,000, עכשיו הם צריכים להחזיר כסף, כאילו? גימזו. מה זאת אומרת, הסקנה? לא, הם לא קיבלו, תמר, שנייה, רבה שואלת שאלה ש... אני דיברתי על תברים. כן. אני מבקש סבלנות, כי באמת שרבה, אם היא תיכל לדעת כחברת מועצה, כמי שממלא את חובה במועצה, גם אחרים בטח, אולי, את המשימה. אני כבר דיברתי על זה, על התברים האלה שאנחנו באים, שאתם תמצאו בשנתיים האחרונות. משרד הפנים דורש שכל תבר שאנחנו מסיימים אותו, תבר זה תקציב בלתי רגיל לפרויקטים בלתי רגילים, כלומר לא שוטפים. אם הקמנו גן תבר, אם הקמנו כביש תבר, אם הקמנו מבנה תרבות תבר, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו תבר, אנחנו מעריכים עכשיו שהתבר שאנחנו צריכים בשביל להקים גן במזור, גן במזור אנחנו מעריכים שהוא 1,100,000. פתחנו ואמרנו 1,100,000, אישרנו תבר 1,100,000, אבל בתנועה ראינו בסוף שהמיליון 100 הפכו להיות או 1,050,000 בסוף או 1,150,000. אני יודע דוגמאות קטנות, זה יכול להיות גם יותר קיצוני, כי מצאו שזה, כי זה רק עומדן.
אנחנו חייבים לחזור ולדייק את התבר. את התבר, את מבינה? לא שלא הערכנו, אני לא זוכר מה הערכנו לגבי המבנה בגימזו. אני מאמין שהערכנו, השמנו תבר של 2,400,000, הנה אני רואה פה. סיימנו את זה ב-2,305,000, אנחנו חייבים לחזור למליאה ולומר כמה סיימנו את זה. אני מדבר על הפרויקט שהתחיל לפני 5 שנים, כבר הסתיים, לפני שנתיים, שהיה בו תקציבים של מפעל הפיס ותקציבי פיתוח של גימזו, אני חוזר על זה. עכשיו, אם הוא הסתיים בשקל פחות, אני צריך לאשר את התבר עוד הפעם. כאילו, אנחנו חוזרים להתקן את הדברים שכבר אושרו, שכבר נבנו, וככה עכשיו, למה הגענו עכשיו? כי רק עכשיו שלמה קיבל את ה... מה שקורה, לפעמים אנחנו מהקבלנים לא מקבלים בזמן אמת חשבונות סופיים וכאלה. זה דברים שאת מתבקשת לאשר, הדברים שכבר סיימנו אותם. במקרה הזה, קיבלנו מהפייס, ואז הוא יכול לסגור את הדבר, ואז הוא יכול לסגור את הדבר. עדכון תבר באגן תנועה מזור. חבר'ה, אני מבקש לאשר את עדכון תבר מזור מ-800,000 ל-880,813 שקלים. מי בעד? מי נגד? אושר התבר, העדכון פה אחד. אישור היטלי מיסים בתקציב ביישובים השונים. סך הכל ההיטל למטר מגורים 17.97 וסך הכל לעסקים 14.08 למטר. סך הכל התקציב 1,700,000 עגול. אני מבקש להשאר את היטל מיסים של נחלים שביישוב נחלים. מי בעד? מישהו מתנגד? אושר ההיטל של נחלים. תגיד, אין אצלם איך קוראים לזה? דובי. בית נחמיה. למטר מגורים, אני מדבר הכל 2014, כי למטר מגורים 13.81 לעסקים 5 שקלים למטר, סך הכל התקציב 1,111,460. מי בעד התקציב של בית נחמיה? תל המתים האלה. מישהו מתנגד? גימזו, התעריף למטר מגורים 18.52 שקל למטר רבוע. עכשיו הכל התקציב 1,221,679. אני בעד התקציב של גימזו. מישהו מתנגד לשלב? בית עריף, התעריף למטר מגורים 13.75 ולעסקים 3.2 שקל למטר. סך הכל התקציב 788,639. אני מבקש לאשר את התקציב, מי בעד? מישהו מתנגד? אושר פה אחד. אני רבתי לבית הארץ. אני מבקש לאשר תקציב פיתוח. אנחנו מביאים תקציב פיתוח שהוא כמעט עדי, שהקודמת לא... אני אומר כמעט שולי, שמחלק
אנחנו, אני מזכיר לאנשים, אנחנו עושים כסף כמה שאפשר מתקציבי הפיתוח של קבוע. בדרך כלל מה שמגיע מהמנהל כהחזר ממני ומהתל השמחה של המועצה. האמת היא שאנחנו לא משופעים. השנה זה הולך להרבה מקומות מתקציבי הפיתוח, גם להשלמה, אני מזכיר לכם כל התקציבים, גם שיפוצים וגם להשלמה על הגנים שאנחנו מבצעים. כל הפרויקטים של הגנים מצריכים מהמועצה השתתפות של מיליונים רבים, כי אנחנו מקבלים 700,000 לערך, 700 ומשהו, גם עולה לנו עם הבריטלות. אני מזכיר לכולם ועוד כהנה וכהנה, הרבה הוצאות שהמועצה, אולם הספורט שלנו קוראים לתיכון כאלה, מצריך הרבה הכנסת ילדקים של המועצה כדי להשלים אותו, קיבלנו מהטוטו, קיבלנו, לקחנו הלוואה ועוד כזה להשלים אותו. לא משנה. כעת אנחנו מחלקים, אני מבקש לחלק 10,900,000 ש"ח, לפי החלוקה שאומרת 500,000 ליישובים בכלל, לבד מהיישובים כפר עוד 300,000, מרום מודיעין 350,000 וקרב בן שמן 250,000. אלה שלושת היישובים שבהם הם בהחרגה למטה. כל שאר היישובים 500,000 כך חילקנו בשנים האחרונות, ביישוב הקודם יש שינוי בגלל בקשה מסוימת, אבל שינוי קטן, מינורי, ביישוב אחד. יש למישהו הערות שלא? אני מבקש לאשר את תקציב הפיתוח כפי שהשבתי לך, אני חושב 500,000 לכל יישובים, לכל יישובי המועצה, 300,000 בפערות, 350,000 במבוא מודיעין ו-250,000 בגלל שמן. סך הכל החלוקה 10,900,000 ש"ח. אני מבקש לאשר את החלוקה הזאת. מי בעד? מישהו מתנגד? אושר לתקציב הפיתוח על פי המפורט. יש הלוואה. חבר'ה, אתם רוצים להיות רגע בהקשבה? יש אישור להלוואה. אני כבר אזכיר פעם נוספת, כל מה שאנחנו מבקשים, אני חוזר קצת על החומר. המועצה לפני כמה שנים קיבלה החלטה לקחת 40 מיליון ש"ח לצורך בניית מבנה התרבות בחבל מודיעין, ו-5 מיליון שקל מהם הלכו לאולם הספורט. אנחנו קיבלנו עד היום 30 מיליון שקל, מכיוון שההוצאות בפרויקטים הללו הולכות וגוברות כבר. הצינו כמעט את ההתקבות של 25 מיליון השקעה בעולם תרבות, והעולם פה עוד בבנייה, עוד גיינה וגיינה. אנחנו נמצאים בהיתר האחרון בקבלת השקעה. כל פעם שאנחנו מנסנו את 40 מיליון לא לקחנו, לא לקחנו מעט להם, לפי הצורך. אני מזכיר לכולם, ועכשיו 10 מיליון הללו הם 10 מיליון האחרונים שמשלימים 40 מיליון. אמרתי נכון? כן. עכשיו, יש פה תנאים. שלמה יציג את השניים, אנחנו עושים בנוהל קבוע שאנחנו עושים אותו פה כדי לקחת... אנחנו מדברים על 10 מיליון שקל ל-15 שנים וריבית של פריים מינוס 0.35. זה כמובן לאחר מאמצים ומשא ומתן, והצלחנו להשיג את הנתונים האלה. כמובן, אחרי אישור המליאה, נעביר את זה לאישור משרד הפנים למחות, ליישר את הבעל. ואז נוכל לממש את זה. יש שאלות? איזה בנק? מה? איזה בנק? איזה בנק לאומי. מה אני אומר שאתה חושב? בנק לאומי. יש תאים? אמרתי. אמרתי, 15 שנים, 10 מיליון, הריבית של פריים מינוס 0.35. אני מבקש לאשר את ההלוואה של 10 מיליון. מי בעד? מישהו מתנגד? אושרה הלוואה 10 מיליון לפי התנאים שגזבר מנה פה. יש פה דיווחים לקראת סיום. אני מבקש מהמנכ״ל לדווח. הולך לצבר חומצה משנה לשנה, והפך כבר אירוע המוני ומכובד. אירוע יום העצמאות עבר בלי תקלות, וכן פרדים, מי שהיה פה היו משהו כמו בין 10,000 ו-12,000 משתתפים. עבר בלי תקלות מיוחדות, הכל בכיף מגעיל את האירוע, אבל אני לא נכון להגיע לתמונת כל הכבוד.
תגיד, כמה דברים עתידים, יש לנו מחר, יש השתלמות בנושא תכנון ובנייה. זה סטופל או זה עם הכיפה זה סטופל? זה שני מפגשים עם נציגים של משרד הפנים, המפגש הראשון יהיה פה מחר, החדר הזה, והמפגש השני יהיה יום שני או שבועיים. התחיל את זה שלומי? סטופל פה לא נורא. זה חשוב, אנחנו מבקשים לכולם להגיע. בנסקי זה הגמור הזה, שזה בסדר. יש לנו תוספת התגמור של ועדות ביקורת ליישובים, אתם גם מוזמנים, אנחנו מוזמנים את נציגי חברי ועדות ביקורת שנבחרו ביישובים, את חברי הוועדים המקומיים, וכמובן גם נוכחים, זה יום שלישי הבא, במפעם פה בשוהם, בשעה 5, זה משהו שמשותף לשלושת המועצות האזוריות שלנו, של גזר ושל עמק לוד. יום רביעי הבא, יש כנס בנושא בן ממשיך, במושב בן שמן, זה יוצא 21 לחודש. זה לא, זה דברים שלא תלויים בנו. זה משרד הפנים קובע, זה... אנחנו מקווים שיבואו כמה שיותר. מגיע עורך דין עמית יפרח ומגיע מאיר צור שהוא מזכיר תנועת המושבים. זה בשש וחצי בערב בבן שמן, נדבר על כל הנושאים הבוערים של בן ממשיך. יש זימונים לתור. מאיזה שעה מחר? מחר ב-5. פה. ידידיי, אני מודה לכולם, תמה הישיבה, תודה רבה. אני מאמינה לך. היה להם מי לגמור. היה להם מי לגמור. בוא נסתכל כמה ועדות. במיוחד שאתה יודע אף אחד תודה גבר. אתה לא תבוא לי. אתה תצאים. אתה תצאים. אתה תצאים.